معيش انا ولها كم مليون كانت انخفت معيش انا معيش انا متى هتمشي متى هتمشي עברת צו ייצור פרסום וקיבלת הנדחות פליליות מולך בבקשה? יאללה אני בחוץ תנועה חלקה אחורה, תנועה אבל תנועה רק בתנועה הראל תפוס מקום, אורלי תפסו מקום, פרסיקו תפוס מקום אני אקנו את זה יש פרופורציות, יש סדרה נקודה